ناس باثنين. התחלנו היום להפעיל את הטכנולוגיה הדיגיטלית שמאתרת את האנשים שבאו במגע עם חולי הקורונה. לתת איזה שהם כלים לאזרח גם להתמודד עם זה. לא רק להודיע לו באופן חד צדדי, המדינה שמודיעה לך, שב"כ מודיע לי, תשבי בבית, אל תצאי. זאת אומרת, תחושה מאוד מאוד לא טובה. Once Sheet Bet was ordered to take a place in the fight against Corona, all the Sheet Bet needed to do was to look into data it already has in its position.